בוא'נה, כמה סחוג הוא שם לי? שלום דוקטור אסתר יוגב, את הומאופתית שמתעסקת הרבה בקשר בין סטרס לכאב. אנחנו נמצאות כרגע באולם התעמלות, שמתעמלות המון פעמים סובלות מהרבה לחצים שגוררים כאב כרוני. מה שמייחד מתעמלות תחרותיות, מתעמלים שעושים את זה כהובי, הוא שהם כל הזמן נמצאים בתוך המתח, כל הזמן צריכים להיות במיטבם. וכאן צריך לעבוד קצת אחרת מאשר עם אנשים שעושים את זה באקראי או פעמיים בשבוע. איך אפשר לאבחן כאב באמצעים הומאופתיים? כשאנחנו לוקחים מקרה שבא עם כאב, אנחנו למעשה חוקרים את הכאב וחוקרים את הבן אדם שהכאב הוא שלו. זאת אומרת, מתי מופיע הכאב? מתי הוא מוחמר? מה הוא אוכל? מה הוא שותה? איך השינה שלו? לא רק מגדירים שם של מחלה או שריר שתפוס, אלא איך משתלב הבן אדם עם הכאב שהוא מפתח. אז מה הפתרון שההומאופתיה מציעה לכאבים כרוניים? אנחנו לא מוגבלים לתרופות שנמצאות על המדף של בית המרקחת, אלא אנחנו יכולים, כיוון שאנחנו כל כך מכירים את הבן אדם ואת הצורה שבה המחלה שלו מתנהגת אצלו, אנחנו יכולים להתאים לו את התרופה שהוא צריך באופן אישי בהזמנה מיוחדת. אנחנו כותבים מה אנחנו רוצים שהתרופה שלו תכיל, באיזה מינונים, באיזה חוזק, וכמה פעמים הוא צריך לקחת את זה במעקב צמוד, ואז אנחנו למעשה יכולים להתאים לבן אדם את התרופה שהוא צריך, ולא שהמחלה צריכה. תודה רבה רבה, דוקטור אסתר יוגב. בשמחה. אני רואה שענבל נעלמה לנו בינתיים, אבל אני חושבת שיכולה לפגוש את הסנסאי טל בראון, אז אני הולכת לשם. ענבל, בשביל להתאמן באייקידו צריך לשים חליפה? שלום, סנסei טל בראון. מה זה בכלל התואר הזה, סנסei? הסנסei ביפנית זה מורה. המשמעות של סנסei זה זה שהיה לפנייך בדרך. וזה מישהו שאחראי ללמד את האייקידו, לשמור על המסורת של האייקידו, לשמור על הבטיחות של האימון, ובעצם ללמד את התורה הזו ואת האומנות הזו לתלמידים. אני נכנסתי פה עם איזה משהו ואני לא כל כך יודעת מה זה. אז בעצם זה בוקן, המשמעות היא חרב מסורתית יפנית אבל מעץ, ככה שיותר בטיחותי לעבוד איתה. ובאייקידו אנחנו מתאמנים בבוקן ככלי ליישם את אותם עקרונות שעובדים איתם ביד ריקה, כלומר להיות בהרמוניה עם הגוף ועם הבן זוג, לא לעבוד באלימות וכוח, ולשמור על גוף בריא. איך זה בכלל מסתדר? אומנות ולחימה, זה כאילו שני דברים שדי סותרים אחד את השני, לא? באייקידו אנחנו מתאמנים בלחימה, במצבים לחימתיים של הגנה מביתה ומאגרוף ומחניקה, מול הרבה תוקפים, מול תוקף אחד, עם סכין, עם חרב ועם יד ריקה. ובעצם אנחנו עושים את העבודה הזו לאור העקרונות של האייקידו. כלומר, בלי שימוש בכוח, תוך כדי הרמוניה עם הגוף שלי ועם התנועה של היריב, תוך כדי שימוש בכוח של היריב נגדו. האלמנט של האומנות הוא שכל תלמיד יכול לתרגל באייקידו לפי הגוף שלו, לפי הכושר שלו, לפי הגודל שלו ולפי הקצב האישי שלו. ככה האייקידו זמין לגברים ונשים וגדולים וקטנים וכל הצורות. איזה פילוסופיה עומדת בעצם מאחורי כל נושא האייקידו? בעצם מאחורי האייקידו יש פילוסופיה שמורכבת מהמילה אייקידו. אייקידו, אי זה הרמוניה, קי זה תנועה או אנרגיה, ודו זה דרך. כלומר, בכל האייקידו אין תחרויות, אין אלימות, יש רק שימוש בכוח של היריב בצורה הרמונית, כדי לנטרל אותו ולשמור על מצב שאנחנו בריאים והשני מנוטרל. אנחנו משתמשים בכלים שהם ביומכניים, בריחים והטלות. בריחים זה בעצם דרך להזיז את כל הגוף שלו דרך עבודה נכונה על אחד המפרקים. למשל כאן יש בריח שיכול לשבור את היד שלו כאן, את פרק כף היד, או לחלופין להוריד אותו למזרון בצורה עדינה. בנוסף, יש באייקידו הטלות. הטלות באייקידו מאפשרות לי להזיז את כל הגוף של יוני בצורה דינמית, ובעצם להטיל אותו על הקרקע. ולכן באייקידו אחת המיומנויות החשובות זה לדעת איך ליפול בצורה בטוחה, איך להתחמק מהטכניקה. אולי תראה לי כמה תנועות, תראה לי מה עושים. 100%, אז בואו נלמד קצת אייקידו. התקפה
ההתקפה שנעשה, התקפה שבו אוחזים בחליפה. אוקיי. סוג של תביא לי שקל או whatever. בדיוק. כזה, אוקיי. מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה קודם כל לשים את הגוף במבנה הנכון. תראי, יש רגל אחד קדימה, רגל אחד אחורה. אוקיי. ואז אני תופס את היד שלך. לא, נותן לכל הגוף להיות רגוע, וכל מה שאני עושה זה להסתובב הצידה. אוקיי? ברגע שזה קורה, הראש שלך חשוף, ואני בעדינות, נוציא את הראש שלך הצידה, ואת נופלת על הטוסיק לאט. בדיוק כל המרפק. אוקיי, מונה דורי, קוקיונגה, תפיסה של החליפה וקוקיונגה, בבקשה. גוף ביחד מסתובב לשם, יופי, ואז הראש שלי חשוף, אז... מצוין. מבחינת ערכים בריאותיים, יש איזשהם יתרונות לאייקידו בנושא הזה? יש ערכים בריאותיים בכל מיני מובנים. מובן ראשון זה חיזוק של כל פלג הגוף התחתון. כלומר, עבודה נכונה עם הברכיים ועל הגב התחתון. דבר שני זה הרפאיה של החלק הגוף העליון. משחררים מתח בכתפיים, מרפאים את השכמות. דבר שלישי זה גם הנשימה. אנחנו עובדים על נשימה נכונה ומלאה שמרפאה את הגוף ועוזרת לנו למלא את כל האוויר בכל חלל הריאות. יאללה, יאללה. רגע, תכניסי פה את כל היד שלך. זהו, עכשיו תסתובבי. מצוין. כל היד בפנים. מעולה. טל, למי בכלל מתאים האייקידו? האייקידו בעצם, בגלל שכמו שאמרתי, אין בו תחרויות ואין בו קרבות, האייקידו מתאים לכל אחד. האייקידו מבוסס על שיתוף פעולה. כלומר, המטרה שלי זה לעזור לשותף ולא להרוג אותו. וזה מה שבעצם מייסד האייקידו אמר, שהאייקידו נועד לבנות את עצמי ולא להרוס את האחר. ולכן האייקידו מיועד לגברים, לנשים, לגדולים, לקטנים. כל אחד מתאמן לפי הגודל שלו, לפי הקצב שלו, לפי הכושר שלו, ומתפתח בדרך של האייקידו. אבל סיימנו את התוכנית. אוקיי, טוב, אז תודה רבה, טל בראון. תודה רבה, ענבל, תודה רבה, הדס. בבקשה. אני רוצה להראות לך מה למדתי היום. אוקיי. תחזיקי אותי כאן בשבילי.